כולנו יחד דווקא ברגע זה נדרשים לגייס עוד כוח עמידה. אנחנו נוסיף לחתור בנחישות להכרעת האויב האכזרי שניצב מולנו, נמשיך להבטיח את התקומה הלאומית, ובכך נגשים את רצונם של בנינו היקרים. זוהי מלחמה על הבית. היא חייבת להסתיים, והיא תסתיים במיגור התוקפנות והרצח והרשע של הנאצים החדשים. מי שתקף, חטף, אנס ורצח, הביא על עצמו במו ידיו חורבן חסר תקדים.